כבעלי עסק מקוון, ישראכרט מאפשרת לכם להתחבר למערכת הסליקה האינטרנטית של שופיפיי. תהליך ההתחברות פשוט וקל. ראשית, אנו נשלח לכם מייל עם קישור ועם פרטי כניסה למערכת. הקישור יוביל אתכם לדשבורד, ושם עליכם ללחוץ על חנות האפליקציות. בחרו בתוסף של שופיפיי. הזינו את פרטי האשראי שלכם ורכשו את התוסף. תוכלו לבטל את הרכישה והשירות בכל שלב. העתיקו את פרטי מזהה החשבון שלכם אשר נמצא בכפתור ההגדרות. בקרוב נזין את הפרטים האלה בחשבון החנות. לאחר מכן תקבלו קישור למדריך ההתקנה של תוסף שופיפיי. כל העזרה שאתם צריכים תמצאו כאן. כנסו לאתרכם בשופיפיי. ראשית, לחצו על כפתור הסטינג בתחתית האתר. לאחר מכן נלחץ על כפתור הפיימנטס. כדי להוסיף את האפשרות לביצוע תשלום באשראי, נלחץ על כפתור Choose Third Party Payments. ולאחר מכן, במקרה הזה, נלחץ על iCount. נזין את הפרטים שאותם העתקנו מהדשבורד, זוכרים? זהו, אתם מוכנים לסלוק תשלומים באינטרנט בקלות ובנוחות, עם תוסף שופיפיי וישראכרט. בהצלחה במחירות!